ברוכים הבאים ל-RTP, זירת תמונות, סרטונים ושידורי לייב בזמן אמת. רשת חברתית של תמונות על בסיס מיקום היוזרים. רישום זכויות יוצרים מיידי על כל תמונה לפני העלתה לזירת האינטרנט. בלחיצת כפתור אחת, מעבר לסרטונים המדורגים בצפיות מרובות על ידי גולשים שצולמו כרגע במקום שבחרתי, טיואן. יוזרים מסומנים בצבעים על פי מקצועיותם ואפשרות לזהות מיקומם על פי המפה, ועל כן רשתות תקשורת יכולות להזמין תמונות, סרטונים ושידורי לייב בזמן אמת בתשלום. שידור לייב של רעידת האדמה בנפאל מתועד על ידי יוזר שנמצא במקום ומשדר לעולם. עורך CNN מזמין באמצעות צ'אט של RTP 3 תמונות מיוזר שנמצא ברוקפלר סנטר בניו יורק למטרת עסקה מיידית. החזון שלנו בעוד 5 שנים להיות חברה עם 134 עובדים, מחזור של $61 מיליון ו5 מיליון יוזרים. דרוש לנו משקיע למסע משותף, בעל מודל עסקי מובהק. בכבוד רב, אופיר בן יוסף, מנכ"ל RTP. תודה.